חלק מהטייסים שקפצו ממטוסי חיל האוויר הסורי שהופלו על ידי מטוסינו כאן ברמת הגולן נפלו בשבי הישראלי. המלאכה לאיסוף הטייסים הנופלים בשטח מוטלת בדרך כלל כוח של חיר הנמצא בסיוע לכוחות השריון. מדי פעם נתפסים טייסים גם על ידי שריוני צה"ל הנמצאים לידם. היום בעת שהיינו בשטח הסורי היינו עדים לתפיסת טייס סורי אחד של מטוס סוחוי 20, וחברי הצוות שתפסו אותו, צוות אנשי החיר שלנו, סיפרו אחר כך. בערך בשעות הצהריים עברו מעלינו שלושה סוחויים, היינו שם כוח די גדול. איך שעברו הסוחויים עלינו, אז פתחו מכל הזחלמים וכל הכוחות שהיו שם באש, והיה שם מלכודת אש די רצינית. אחד הסוחויים מתוך השלושה נפגע. מיד כשהוא נפגע המטוס, ראינו ששני הטייסים צונחים. זה היה מטוס מדגם, שלושתם היו מטוסים מדגם סוחוי 20. לאחר כמה קילומטרים אחרי שראינו את הטייס נוחת, ראינו גם את כל האשן עולה מהמטוס, והמטוס ישר צלל ונכנס באדמה. טוב, אני רוצה לציין שזה הייתה יחידת חיר, חבר'ה מעולים שעם המקחים הצליחו להוריד אותו, הייתה עבודה יפה מאוד. חוץ מזה, במשך הנסיעה שתפסנו אותו הצלחתי לשוחח איתו. הוא אמר שהוא משרת בצבא הסורי כבר משנת 63. הוא אמר שהוא שוחר שלום, הוא לא רוצה שתהיה מלחמה, ולא האמנתי לו. בדרך הוא התחיל לספר שכואב לו, היד כואבת לו, הראש כואב לו, נתתי לו לשתות מים. בסך הכל היה בסדר, טיפלנו בו כמו שהיה צריך לטפל בו כל שבוע אחר.